Até pra não ficar no município, porque eu... זה אור יבש, הוצאתי לך ציפור חודרנית ופה אור יבש שנהיה כמו יבלת פה נראה, הנעל שלוחשת לוחץ לך פה אור מתייבש, נהיה כמו יבלת וכמו יבלת זה כואב כמו ציפור החסרה צריכה נראה עם קצת יותר רחבות הצד הזה או שתי צדדים? רגע פה אור יבש אבל אין לך פה ציפור זה אור קשה אבל אין ציפור חודרנית
רגיש. רגע, תשברי רגע. עכשיו זה כואב? לא כואב, לא כואב.